אני זוכר מקרה שהיינו בזמן שהייתי בקורס מ"כים, עשינו, בדיוק פרצה האינתיפאדה והוקפצנו מהקורס מ"כים, כל הגדוד לשטחים, אנחנו ישבנו באזור גוש עציון, עשינו מארבים בלילה, היה מארב כל לילה כמעט, אני לא זוכר בדיוק, היה מארב. ליד איזה כביש, טוב, לא דיברו בדיוק על, אני לא זוכר בדיוק מה, איך תדרכו אותנו, אני זוכר מקרה אחד שלפני היציאה למערב, פתאום בא איזה סמגד מהחטיבה, משהו כזה, לעשה לנו תדריך, שזה לא היה קורה כל ערב. והוא שאל את החבר'ה, היינו בין 5 ל-10 במערב הזה, שאל למשל אנשים, אתה רואה מישהו, הוא שאל אותי אישית, אתה רואה מישהו מסתובב ליד הכביש, מה אתה עושה? ואני באמת ככה לא כך ידעתי מה אני אמור לעשות, מה אני אמור להגיד, קצת נלחצתי מהדרגות שלו וזה, אמרתי, מדווח למפקד בקשר, או זה, אומר למפקד, משהו כזה, והוא ממש חתך אותי, אתה במקרה כזה, אתה יורה, לאף אחד אין מה לחפש בשעות כאלה, במקום הזה, מישהו עובר שם, יורים בו. לא, הוא אמר, לא מחפשים נשק, לא מחפשים שום דבר, אתה בשעה כזאת, במקום הזה לא צריך להיות אף אחד, עובר מישהו על יד הכביש, על הכביש, יורים בו. במקרה, באחד המקרים, אני זוכר שעבר שם מישהו, סך הכל זה לא היה כזה, אני יודע, 10 בלילה, אז התחלנו את המערב, לא שעה כזאת מאוחרת. אני זוכר מישהו שעבר ממש קרוב למערב, והאמת שראיתי אותו רק כשהוא היה כבר די קרוב, ולא הגבתי, אולי הראתי אותו למי שישב לידי או משהו כזה, וראו עליו שהוא לגמרי לא קשור לכלום, כאילו הולך, חוזר הביתה מאיפה שהוא או משהו כזה. וטוב, אני שמח שאף אחד לא ירה עליו.